מה הולך לעלות ולהביא עוד כאן חיים קורן, לפני כמה ימים, לפני יומיים אפילו. ניגש אליי בחור באחת ההפסקות של הסדנה שלנו לתורה הפסגה. הייתה לנו את הסדנה לתורה הפסגה, שם אני מראה את הפורמולה שלי שאיך הפכתי מילד פנימייה ביישן ואני לסיפור הצלחה מצליח, שבו בסדנה הזאת אנחנו פשוט הופתענו לראות את החדר מלא לחלוטין למרות המצב בעולם. כמובן החדר המלא בהתאם לכמות האנשים שאכלנו להכניס, אז בחור צעיר בן מניח 20, הגיע אליי באחת הפסקות ואמר לי מה שאני שומע די הרבה. הוא שאל אותי, חיים, אני מוצא את עצמי קשה להיות חופשי ואותנטי עם אנשים במשפחה שלי, קשה לי באמת להגיד להם את האמת לפעמים, ואפילו כשאני יוצא לדייטים קשה לי להיות באמת חופשי ורגוע, ואני סוג של משהו מרגיש קצת לא נוח בי, קצת לא משוחרר, גם עם חברים, במיוחד עם אנשים זרים, והוא היה רוצה ככה לשחרר את זה לחלוטין מעצמו, ולהיות חופשי ואמיתי ופשוט אותנטי. הוא אמר שהוא גם קרא חלק מהספרים שלי, הוא גם רשום לסמינר שלנו מגנט של הצלחה שבוע הבא, שדרך אגב יש לנו את השני סמינרים האחרונים של השנה, אז מי שרוצה להזמין כרטיסים, יהיה לכם כרטיס מתחת לוידאו הזה, לסמינר מגנט של הצלחה, שם אני מראה לאנשים איך לפתח ביטחון עצמי מהסוג השלישי, ואנחנו נדבר על זה בוידאו הזה, וזה בדיוק התשובה שלו. אז לתשובה, לשאלה הזאת יש, אני אתן לכם עכשיו ככה, תשובה עמוקה, מהירה, תשובה קצרה, מהירה, ואז טיפ מאוד מאוד מהיר ופשוט שאתם יכולים ליישם כבר היום לכל מי שיש לו קושי לפעמים להיות חופשי עם אנשים, אולי אפילו מול קבוצות, אולי בעבודה שלכם, אולי מול המשפחה שלכם, אולי מול ההורים, אולי מול בחורות, אולי מול גברים, שתאפשר לכם את להיות יותר חופשיים ואמיתיים ואותנטיים ולהרגיש סיפוק עם עצמכם. רגע לפני זה, אחד מהדברים שאנחנו מראים לדוגמה בשיטה שלי, מגנט של הצלחה, שזה איך לפתח ביטחון עצמי מהסוג השלישי, ביטחון עצמי שהוא לא רק שהוא לא תלוי במה היה בעבר, אלא הוא גם לא תלוי במצבי הרוח שלך או ברגשות שלך או מה אחרים יגידו עליך, יותר מזה הוא גם לא תלוי בטכניקות, זאת אומרת הביטחון העצמי שלך יכול להיות גבוה תמיד, ואני מתכוון על תמיד, בלי קשר לטכניקות, בלי קשר איך אתה מרגיש בכלל, ואחד מהדברים שאנחנו מראים שם בסמינר הזה, שיש לנו אותו בעשיר לתשיעי הבא, אז כל הכבוד למי שמגיע, הוא מתקיים כרגיל, הכל רגיל, זה שיש בעצם לכל בן אדם שלושה סוגים של אני, שלושה סוגים של אני, יש את האני שבן אדם משדר לאחרים שהוא, זאת אומרת שהוא משדר את זה, יש את האני שהוא חושב על עצמו בפנים, זאת אומרת מה שבאמת הוא חווה, זאת אומרת בן אדם יכול לשדר החוצה שיש לו ביטחון עצמי גבוה, בפנים הוא יכול להיות מאוד לחוץ אבל הוא יכול להסתיר את זה, זה נקרא הסתרה, אנחנו קוראים לזה בסמינר מגנט של הצלחה להסתיר. ויש את הבן אדם שהוא הסוג השלישי, מעט מאוד אנשים באמת בכדור הארץ מגיעים אליו, זה אני האמיתי, הוא אני ללא הגדרות, הוא אני שהוא עם אפס הגדרות, והוא אני שלא רק לא תלוי במצבי הרוח של בן אדם, הוא גם לא תלוי ברגשות של בן אדם, הוא בכלל לא תלוי מה אחרים יגידו עליו, הוא לא תלוי באם הוא מצליח או לא מצליח, או אם הוא נכשל היום או לא נכשל היום, ואחת הבעיות ברגע שבן אדם לא הגיע לסוג הביטחון השלישי ונמצא עדיין תקוע בסוג הביטחון, מה שאנחנו קוראים לו הראשון והשני, שהביטחון עצמי מסוג הראשון זה מה שאנחנו קוראים לו ביטחון שהוא מאוד תלותי באיזה חולצה אתה לובש היום, האם סגרת מחירות היום בעסק שלך, האם העובדים שלך בעבודה חייכו אליך היום, האם הבוס שלך נחמד אליך, האם הצלחת לגשת לבחורה היום, האם קיבלת ציון במבחן גבוה, הוא מאוד תלותי. הביטחון עצמי השני זה ביטחון עצמי שהוא טיפה יותר משופר, אז אתה עושה כל מיני אסטרטגיות וטכניקות של שפת גוף, של טונציה, אתה משנה את היציבה שלך טיפה, אתה עומד זקוף יותר, אתה מדבר אולי יותר לאט, אתה מנסה כל מיני טכניקות, אבל זה עדיין, אם אתה לא עושה את זה, אז הביטחון העצמי שלך נפגע, או הוא עדיין תלותי. אז הבעיה היא ברגע שבן אדם נמצא בסוג הביטחון הראשון והשני, הוא תמיד יהיה סוג של על המשמר מול אנשים אחרים. איך אני נראה, מה להגיד עכשיו, מה צריך להגיד, איך צריך להיות, והוא תמיד יהיה סוג של עם התנהגות כפולה, זאת אומרת שיש לו את ההתנהגות האותנטית שלו, אבל אז יש את ההתנהגות שהיא מנסה להסתיר את האותנטי שלו, כדי שהוא יקבלו אותו יותר, או יחייכו אליו, או יאהבו אותו, או לא יפגעו בו, או לא ידחו אותו, או לא יסנאו אותו, או לא יצחקו עליו, או לא יחשבו שהוא מוזר. עכשיו אני אמרתי לכם, הסדנה משעה לפני יומיים, אני לא פגשתי בן אדם אחד נורמלי בחיים שלי. כולם מוזרים, לכולם יש השוני שלהם, את היופי שלהם, את האינדיבידואליות שלהם. בכל מקרה, לשאלה של הבחור הזה אמרתי לו בקצרה, כי לא היה לי זמן הרבה לדבר עם אנשים בסדנה,
זה שהחוסר אותנטיות או החוסר חופש או החוסר הבא האותנטית מול אנשים אחרים, מול קבוצות, מול אנשים, מול, מול, מול אנשים זרים, מול אנשים בעבודה שלך, מול, מול ההורים שלך, מול אחותך, מול העובדים שעובדים איתך, נובע קודם כל מזה שאתה מסתיר משהו. זאת אומרת, אתה מסתיר משהו שהוא נובע מהרצון שלך כמובן שיואבו אותך או לא יפגעו בך או לא ידחו אותך או לא תרגיש לא שייך או לא תרגיש לבד. וזו התשובה העמוקה. ועד שבן אדם, ואני אומר לכם את זה כל כך הרבה סרטונים, עד שבן אדם באמת לא מגיע לעני האמיתי שלו, שזה הסוג השלישי, שזה בדיוק מה שאנחנו מראים גם בסמינר, המגנט של ההצלחה, שזה איך להגיע לסוג ביטחון השלישי שהוא לא תולי בכלום, הבן אדם אז תמיד יהיה כזה על המשמר, תמיד יחשוש מה להגיד, איך להיראות, איך אני היום, אני מספיק טוב, כל יום יהיה הפתעה, כל יום לפעמים יהיה לו מצב רוח גבוה, לפעמים מצב רוח נמוך, וזה ישפיע על החופש שלו להיות עם אחרים, חופשי ואמיתי, כי לפעמים הוא יכול להרגיש על הפנים, ואם הוא יהיה אמיתי עם אחרים ואותנטי, זה יכול לגרום לו להרגיש עוד יותר על הפנים, כי הם פתאום יכולים לא להסכים איתו, או לתת לו ביקורת, אז הוא ינסה לקבל מהם ביקורת טובה, ואהבה, וחיבוק, ותמיכה, וזה יגרום לו להיות לא אותנטי. עכשיו, התשובה הקצרה בשבילו זה שאם הוא יהיה אותנטי ואמיתי, ואם הוא ידע להביע את עצמו בחופשיות עם אחרים, אנשים יאהבו אותו פי עשר יותר מאשר שהם אוהבים אותו עכשיו, כי כשאתה לא אותנטי ואתה לא אמיתי עם אחרים, אנשים לא אוהבים אותך, הם אוהבים את מה שאתה מראה להם. ולכן אנשים גם מאוד מפחדים להתחיל להיות אותנטיים, כי אז רגע, אז מה היה עד עכשיו? לא היית אותנטי איתנו? אז את מי אהבנו עד עכשיו? זאת אומרת שברגע שאתה מתחיל להיות אמיתי ואותנטי, ואתה לא מסתיר את הכוונות שלך, ואתה אומר לאנשים באמת מה שיש לך להגיד להם, ואתה אומר את זה ממקום אמיתי, מה זה אומר? אתה לא אומר את זה כי אני עכשיו אמרתי לך, או אתה לא אומר את זה כדי להראות להם עכשיו שאתה אמיתי, אלא אם יש לך משהו להגיד, אתה אומר אותו. עכשיו, זה דורש ממך ממש, ומכל מי שצופה בווידאו הזה, להיות בן אדם שאותנטיות בשבילכם זה משהו שהוא חשוב, כי לא לכולם זה חשוב, כי רוב האנשים לא אותנטיים. תסתכלו מה קורה בטלוויזיה, תסתכלו מה החדשות. רוב האנשים לומדים להיות מזויפים, ומזויפים לכל החיים. אני לדוגמה בחרתי בחיים שלי שאותנטיות ואמת בשבילי באה לפני כל דבר אחר בחיים שלי. עכשיו, זו הייתה בחירה שלי, כי רוב החיים שלי לא הייתי אותנטי, רוב החיים שלי לא הייתי אמיתי, הייתי מסתיר את הכוונות שלי, הייתי מדבר עם מישהי שנתיים ברצף, מקווה שהיא תאהב אותי מתישהו, בינתיים אני הידיד שלה עד שהיא תאהב אותי, במקום להגיד לה, תקשיבי, אני נמשך אלייך, לא יודע אם את נמשכת אליי, אבל אם זה לא מתקדם לאנשהו ואת לא בעניין שלי, סבבה, לא מתאים לידידות, לא מחפש ידידות, מחפש משהו יותר מזה. כן, כן, או כן, כן, אוקיי? פשוט לא הייתי יכול לעשות את זה, לא הייתי יכול להגיד לאנשים, תקשיב, מה שאתה עושה כרגע לא עובד לי, מפריע לי, לא מתאים לי יותר. אם אתה חייב לעשות את זה, סבבה, אבל לא לידי. אם אתה יכול לשנות את זה, תגיד לי כן, אם לא זה גם בסדר, אבל בוא נאשר קרב לגבי זה, כי אני לא מוכן לסבול יותר מזה. זאת אומרת, להגיד לאנשים את האמת לא יכולתי, והיום זה הדבר הכי מכר מבחינתי, להגיד לאנשים את האמת. עכשיו, מה שאמרתי לו דבר ראשון? פעם אחת ביום, יש לך משהו בבטן? תגיד אותו. פעם אחת ביום, לאמא, לאבא, לחברים, לאישה, לבת זוג, לבן זוג, לחברים בעבודה, לבוס, תגיד לו. עכשיו, אני מזהיר, כי יש אנשים שיקחו את זה למקום הלא נכון, אפילו שאני מזהיר עכשיו, והם יגידו את האמת, בשביל לראות אם הם יכולים להגיד את האמת. זה לא הכוונה. הכוונה היא פעם אחת ביום לתרגל, לא יודע, המלצרית עוברת בבית קפה, מתנגשת בך יותר מדי. אתה אומר לה, תקשיבי, הכל בסדר? את רוצה שאני אעשה את השולחן? כי אני רואה שאני נתקעת בי כאילו שלוש פעמים כבר. אוקיי? לא לפחד, לא לפחד מהאנשים, לא לפחד להגיד את האמת. עכשיו, זו התשובה הקצרה. אם חשוב לך וחשוב לכם ממש להיות עם ביטחון שהוא לא צריך טכניקות ולא צריך לשנן דברים ולא צריך מנטרות ולא צריך להישען על משהו, ושיהיה לכם ביטחון עצמי שהוא ממש יציב גבוה ולא זז מילימטר, זה אומר שהוא לא תלוי במצבי הרוח שלכם, מה אחרים אומרים עליכם ומה יש לכם בחיים, מה השגתם, מה תשיגו. והיה חשוב לכם גם לדעת בדיוק לאן אתם הולכים ב-2021, מה היה הכיוון שלכם, ולמצוא מתחיים משמעות.
ובו זמני, להעיף כל מה שתוקע אתכם כרגע מנטלית, אולי פיננסית, אולי אישית, אולי בזוגיות, אולי עם המין אנשי או הגברי, אולי מול אנשים שיש להם סמכות, אולי לפתור איזה פחד או הרגל, או דפוס התנהגות, או איזשהו הרגל אפילו של אישון, שמשהו מפריע לכם, והייתם רוצים לחסל אותו ובאמת להיות אפקטיביים ביום שלכם, ולהתמיד בו לאורך זמן מה שחשוב לכם, ולהיות מרוצים מעצמכם. אז תקשיבו טוב, יש לנו את השני סמינרים האחרונים של הסמינר מגנט של הצלחה, והצוות שלי אמר לי, חיים, אתה חייב לעלות להם וידאו, להזכיר להם שזה האחרונים של השנה, והקרוב כבר עוד רגע סולד אאוט. אז למטה יהיה לכם קישור וידאו לשני דברים. אחד, יהיה לכם קישור לוידאו שמסביר לכם יותר על השיטה הזאת. שתיים, יהיה לכם אפשר לקבל שיחה מאחד מהצוות שלנו שסביר לכם על הסמינר. זה צוות שבעצמו עבר את השיטה הזאת. ושלוש, יהיה לכם אפילו גם כתבה שמסבירה לכם עוד על השיטה הזאת. אז מקווה שהוידאו הזה עזר למישהו. תגידו את האמת לאנשים פעם אחת ביום. תתרגלו להגיד למישהו את מה שיש לכם להגיד באמת. כי חשוב לכם להיות אמיתיים. ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים, מקווה שעזר לך הבחור הזה שהיה בסדנה, אנחנו גם ככה נתראה בסמינר מגנט של הצלחה, כל השאר שיום בוס.